מה הולך המאדרפאקינג פלאג? עונה שלישית, פרק שישי, אנחנו פותחים ישר. מתן שרון, מה קורה? אני הכל טוב, אני נח לי פה מאחורה. מדהים, אנחנו פותחים עם חצי פילטר, תעשו לו ראש! ביג אפ לפלאג, שאוט אאוט אמסי בלה. KW Entertainment. מנצ'ים עם הוואנזי, קוויקי במקלחת, ישיבות עם רוטי, אצבעות בריח טאבה, לעשות קצת דווקא, להרשים את אבא, יום שישי עם קיגי וואלה, זה נותן לי נחת, חברים בקאסה, בחורות עם קלאסה, נסיעות הביתה עם המוזיקה במסה, סקס והסיגריה, סטייקים על הפלטה, כל מה שהורג אותי מרים אותי למעלה. יא, ביג אפ פלאג. מנצ'ים עם הוואנזי, מנצ'ים עם הוואנזי, מנצ'ים עם הוואנזי. Any break. שילמתי את המחיר של לעצום עיניים, לא קראתי את השלטים, לא חשבתי פעמיים, שבוי בדימויים זה כמו משחק של מחניים, אין לי שקל, אין לי זין, אין מסגרת או כותרת, פף מהמקטרת, והנה הכל פשוט, אין דרך אחרת, יוצר לי דרכי מילות, טעם המחתרת, אינדיקה קיקטות פלוס, אפס קמצנות, כן לך תדע מתי נמות, החברים שלי דחפו אותי לרות, כולי פצוץ, מלבד את המשחטת עם השמוק שלי בחוץ, חוזר לפות, זה משקט הנחות, אני מבסוט קוויקי בא מקלחת ישיבות דיברותי, אצבעות בריח טאבה לעסוק קצת דווקא להרשים את אבא יום שישי עם קיגי, זה נותן לי נחת חבר לי בקסר, בחורות עם קלסה נסיעות הביתה עם המוזיקה במסה סקס וסיגריה, סטייקים על הפלטה כל מה שהורג אותי, מרים אותי למעלה אין לי ברייק, אין לי ברייק, אין לי ברייק, אין לי ברייק אין לי ברייק, אין לי ברייק, אין לי ברייק פגשתי בחורה קצת מוזרה, קראו לה בטי נמשך אליי אקסטרני, בבגרות שלי הקטי חיוך מצד לצד, הגיל בבטן אנרגטי שאלתי לשלומה, והשיחה הייתה מגנטית הלכה למקום פואטי, כשהיא צחקה ממני אמרה שזה פתטי לומר שהחיים כלבה ולאכול קונפטי בלי לראות שום ריקושטים התגוננתי, התקשטי מה את יודעת יותר ממני? היא ביקשה ממני תחשוב על מה שמשחררתי מפיקים וביטי מהפר עולה בפליילי שוטי מהקליפי הסיבוב עונה שלי, אבל נשארתי אמיתי. מנצ'ים עם הוואנזי, קוויקי פעם מקלחת, ישיבות עם רוטי, אצבעות בריח טאבה, לעסוק קצת דווקא, להרשים את אבא, יום שישי עם קיגי, וואלה זה נותן לי נחת, חברים בקאסה, בחורות עם קלאסה, נסיעות הביתה, עם המוזיקה במסה, סקס והסיגריה, סטייקים על הפלטה, כל מה שהורג אותי, מרים אותי למעלה, אין לי ברייק, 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 איפה הסגנון שלך? איפה הדמיון שלך? איך הביטחון שלך? אך שלי איך אתה? איפה העקרונות שלך? מה היתרונות שלך? כמה אתה מוכן באמת לתת מעצמך? לא, איפה הסגנון שלך? איפה הדמיון שלך? איך הביטחון שלך? אך שלי איך אתה? איפה היתרון שלך? מה העקרונות שלך? כמה אתה מוכן באמת לתת מעצמך? הרבה, הרבה, הרבה. ביג אפ חצי פילטר, KWA. Yes, ביג אפ. אני רוצה להגיד שלום לאריאלה, מה הולך? היי, מה קורה? לא נפגשנו מאז העונה השנייה. נכון. חזרת עם שיר חדש שקוראים לו? בוס. אנחנו נקשיב לו ונדבר. מתן שרון באקסייטמנט, לטס גו, תעשו לראש! בוס. תגיד לי שאני רק שלך אני לא צריכה נסיך כי אני לא נסיכה אני לא צריכה אז שלום ולא תודה
ילדה מחפשתי על הקרקע אבל אני פרפר מרחפת בשמיים אז אל תבוא לכאן אני לא צריכה אחד שייתן זמן ושעה כי אין אחת כמוני תבין אני בוס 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 יאה אוקיי אוקיי אז אתה חושב שאני לא יכולה לבד מתי תבין שאיתי האגו נשאר בצד עונה נדר מצד לצמח לי אז הבנתי שאתה שחקן לקחת את התפקיד נראה לי התבלבלת קצת מה חשבת שתשיג תהיה בטוח מותק מולי אתה תפסיק אז איפה הרומנטיקה לייק במקום פרחים כל עליו ידעבי תאמין בוס, מה קורה אריאלה? שלום, אני בסדר, מה הולך? אני רוצה להגיד גם שלום ג'ני פנקין שנכנסה. אני הסתכלתי על איך את נכנסת, חיבוק למתן יושבת, זה קלאסי, ומתן שרון, מה קורה? אני בסדר, בסדר גמור. איך עברה עליך חופשת הפסח? לא נחתי לשנייה. וואלה. נכון, איזה כיף. אנחנו נשמע על הכל. אני מזכיר לכל מי שעדיין ראה את הפרק של יור דה פודקאסט עם יואב קוטנר. אתם חייבים להאזין לזה, לא לראות, כי זה מטורף. אני רוצה להגיד שלום לאריאלה, מה קורה? בסדר גמור. אנחנו נפגשנו פעם אחרונה בעונה השנייה. כן, עבר זמן. את היית עדיין, כאילו את כל הזמן פעילה. כן, כן, צריך, חייב. היא בהסל. היא בהסל. תספרי לנו, קודם כל ראיתי שיש לך הופעות, וכזה הצוברת הכרה, וכזה, אתה יודע, מעונה לעונה, אנחנו רואים כזה אנשים כאילו מתחילים לעוף. מי הפיק את השיר האחרון? תספרי לנו קצת. אוקיי, אז את השיר האחרון הפיק רן גולדברג, ואז המשיך אותו דודה. דודה, יובל. יובל, כן, okay. כן. אז שניהם ככה היו חלק מההפקה. התחלתי כאילו לכתוב את זה עם ערן, כתבנו כזה הכל, הלחנו, ונולד השיר כאילו. תשמעי, את כבר רצה בהופעות והכל. כן, כן, הוא חייב. מה next plan? השאיפה זה ברבי, שקת אלבום. יש תאריך כבר, סגרת עם שאול? עוד לא, עוד לא. אבל לא, יש כאילו, יש איזה פרויקט EP, אלבום, כאילו. כן, כן, אני עכשיו עובדת על אלבום בכורה. אני אשאל לשניכם, אנחנו פה גם היום לחגוג את זה, שלג'ני יצא אלבום, אנחנו עומדים לדבר על זה. זה אלבום. אני רוצה לעלות נקודה, חברים, חברות. למה עושים מסיבת השקה? לפרויקט, כאילו, לבודי אוף וורק, לגוף עבודה. תגידי לנו... בתמיצבוש. בתמיצבוש, נכון. בחתונה. וכאילו... גירושים, חתונה שוב. אני מנסה להסביר לאנשים את מה שאני חושב, שכאילו רק לשחרר סינגלים, זה לא בת מצווש. כאילו, אין כאילו, אתה לא תעשה מסיבת השקה, או מסיבת השמעה, או אפילו הופעה רק לסינגל, שניים, אורח, שניים. אני חושב שכאילו יש את החגיגיות הזאת בדבר הזה. ואנחנו עוד מעט נדבר כאילו על אלבום שאת הוצאת, ואת עכשיו כאילו באמת בשלב של הסינגלים, את רואה את עצמך מגבשת את הכל באמת לאיזה פרויקט, לאלבום, לחגוג את זה? כן, לגמרי. חלק מהם הם באמת כבר לאלבום, הבכורה. מדהים. באמת שיצא לי לעשות השקת סינגל של בוס. מגניב, שזה גם חשוב לחגוג סינגלים. כן, כן, לא, זה שיר כזה שהייתי צריכה לחגוג אותו. אני רק רוצה לציין שסתרת את עצמך ממש. כן. אבל אני חושב שזה נכון, זה סתירה נכונה. לא, לא.
אני אומר, חשוב לחגוג סינגלים, אני חושב שהדבר שבאמת שמים עליו ספוטלייט, חד משמעית, זה אלבום. זה אלבום מדהים שאת עושה מה שבא לך וחוגגת גם סינגלים. לגמרי. אבל כאילו, זאת סיבה למסיבה. לגמרי. קול לגמרי. בוא נדבר קצת על הסאונד של ה-R&B, כאילו את ממש כאילו אווירה של Destiny's Child. כן, כן, אני מאוד, זה כאילו העולם שבאתי ממנו, כל המודל. היא הדסטיניס גרנדצ'יילד. כן, כל ה... בדיוק. אז כן, אני מנסה לשלב בין האולד סקול למודרני, וככה קצת להביא את זה גם באי-פופ, כי זה גם העולם שלי בסופו של דבר. אז אני חושבת שהנה, גם יש פה ממש שתי בנות שבאות מהעולם הזה ומראות כוח נשי. מדהים, תעשו להם רעש ללידיז. כן, כי צריך. היי, היי, היי. היי, היי, כפרה עליי. כפרה עליי, זה נכון. זה על האיט שלהם, זה הביונסה ניקי מנאז', רק הישראלי. כפרה עליי. אני חושב שזה כבר של אקו, אבל... אז אנחנו עושים, לוקחים את זה בכוח. עושים את ה... יס. העניין הוא שהיום אין ז'אנרים כבר, זה קצת מתפרק. כאילו, אנחנו רואים את זה בתמותכם. בעבר הייתם תקועות בלופ הזה של... אם הייתם בעבר, הייתם תקועות בלופ הזה של זמרת R&B, וזה הדבר היחיד. אבל היום אתם יכולות לשחק ופתאום לזרוק ורס ראפ, ופתאום לשרוף בכל מיני כיוונים אחרים, וזה מה שיפה בעצם גם. לגמרי. אני אשמח לשמוע אותך עושה ורס ראפ. יש לה כמה, יש כמה. יש, רואה אותי אתמול. תשארי לי לסייפר. איפה הוא ראה? יש. בפוקט. הסיבה הכי טובה בעיר, כאילו חוץ מפה. יפה אמרת. קול, אנחנו ממשיכים, אנחנו עוד מעט נדבר גם עם ג'ני, יש לנו אחלה מוזיקה היום, מדהימה. אני רוצה שתעשו המון רעש וכבוד לאריאלה. ריספקט, אנחנו עוברים לחבר'ה הבאים, והכי חשוב להגיד תודה לג'אסט מיוזיק שמארחים אותנו, ג'אסט מיוזיק, תודה לכם. יש עוד תודות אורטגה, אתה רוצה להודות לאקדמיה, לקדישה ואלפסי שמעלים סטורי, תראו את הסטורי שלנו בעמוד מאחורי הקלעים, קדישה ואלפסי עושים טרור. הם גם לא עתים. אנחנו ממשיכים עם מישהו מדהים בשם בלישג, הולך להיות טרור, הולך להיות פה סייפר סיום, תעשו קצת רעש, אנחנו ממשיכים! אני רוצה להגיד שלום ותעשו רעש ליונתן ביטון! פגשתי אותו שהצטלמנו לפרויקט של... של הקורנר. דבר למיקרופון של הקורנר, נכון. והיה כיף רצח, והוא פה איתנו. תספר לנו קצת על הפעילות שלך, על הסאונד, מה אנחנו צריכים לדעת. אתם תשמעו עוד רגע. די, נו, רגע. תשובה הכי טובה. אני רוצה אבל, מולטי טלנט, מולטי סקיל, מולטי רסטה, מולטי מדיאם. שובר לבבות. יס, תעשו לו רעש, גבירותיי ורבותיי, יונתן ביטון! כולי תקוע בגרסה ישנה, מפחד ללחוץ עדכון. לא בכיוון, אוכל לופים out of tune. בלתי חדיר, כלוא בתוך עצמי, לפעמים שוכח שקיים עולם חיצוני, מתאמץ לצאת מהמיטה, אני לא מצא סיבה. עכשיו, בסוף היום נשאר לבד. למה אין לי סשן להיות פה שינצח? מחשבות עליה הדחיק הכל ביד. זוכר, לפגוש את עצמי היה נחמד. עכשיו זה קצת יותר כמו אני רק גומר את הצ'קליסט הנצחי הזה ומתפנה מיד. כולי תקוע בגרסה ישנה, מפחד ללחוץ עדכון. לא בכיוון, אוכל לופים out of tune. בלתי חדיר, כלוא בתוך עצמי, לפעמים שוכח שקיים עולם חיצוני, מתאמץ לצאת מהמיטה, אני לא מוצא סיבה. מעייף להיות אני לאחרונה, מתאהב כל שני בתמונה שונה. נמאס לי לסבלט אף פעם, לא בסטלבט, לא נכנס רק בודק, תוך שנייה ניבל. זוכר היה כשמגדירים חולות מיטה, אני לא רוצה לצאת, בואי נתקרבל מתחת לסמיכה. אז אני קצת דפוק, נו הכרה, העיקר ההכרה. כולי תקוע בגרסה ישנה, מפחד ללחוץ עדכון. לא בכיוון, אוכל לופים out of tune.
בלתי חדים כלו בתוך עצמי לפעמים שוכח שקיים עולם חיצוני מתאמץ לצאת מהמיטה אני לא מוצא סיפה כולי תקוע בגרסה ישנה מפחד ללחוץ עדכו לא בכיוון אוכל לוטים out of tune בלתי חדיר כלו בתוך עצמי לפעמים שוכח שקיים עולם חיצוני מתאמץ לצאת מהמיטה אני לא מוצא סיפה חברים, מי שאמר שהטובי מתחיל לבעבע צדק, דברים קורים, תודה לטובי. זה אתה אמרת. זה אני אמרתי, נכון, בנות. אני רוצה שתגידו שלום לקורן באטלר! אווירה של היפ-הופ ו... R&B. מתן היה חייב לשאול אם קורן באטלר קשור לגבריאל באטלר? אני לא שאלתי. טיפה? אנחנו נחקור את זה. אנחנו עושים פרויקט אילן יוחסין בהיפ-הופ הישראלי, ואנחנו נגלה את זה. איך קוראים לשיר שאנחנו שומעים? אני ואת. אני ואת, תעשו לו רעש, פעם ראשונה בפלאג! אפשר להגביר קצת? ככה עם הטובי. נמצאת לידי גם שהכסף נעלם כבבי זה רק אני ועד פה מו כולם יא יא כמו בוא נהיה קל I want you forever, yeah baby I'm down to ride So to all you bitches give it up and stand aside It's me and my baby in the club all through the night All my friends with me Bottles all for free Come and drink with me All I want is you tonight yeah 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 זה רק אני ואת כל הלילה במסיבה Yeah.
בוא. זה רק אני וגם מתן שרון במסיבה, הוא כמעט נפל והרס את האולפן שלנו, יהיה תעשו רעש! בונה, איזה שריפות! R&B למוח! איזה תוכנית מדהימה! ואני רוצה להגיד שלום לאורחת המרכזית שלנו היום, תעשו רעש לג'ני פנקי! המרכזית, לא בתחנה המרכזית. מרכזית ומגיעה באמצע, זה מרשים היה. כן. ג'ני! סליחה. אז עכשיו, you crushed her show, אז היא crushing your interview. חייבת, אבל עכשיו אז אני אדבר. תציבי, תיכנסי באמצע, אני... טוב, ג'ני, אנחנו פה לחגוג את האלבום שלך, תעשו לה רעש, אלבום בכורה! סוף, סוף. אז ככה, הפרטים שאנחנו צריכים לדעת, קוראים לאלבום... זה מה שזה. זה מה שזה. אני כאילו, והרבה הכירו אותך בתור מישהי ששרה באנגלית, מרפרפת באנגלית, והאלבום הזה הוא בעברית. תספרי לנו על הקרוס הזה, קודם כל, שוונג'י כאילו, אוקיי. יש לי, לא יודע, אלטר איגו חדש בעברית. לגמרי. אבל זהו, אני לא רוצה שזה יהיה אלטר איגו. אני רוצה שזה יהיה... שג'ני זה בעברית. ג'ני זה גם בעברית. אוקיי. זה גם באנגלית וגם בעברית. זה גם, אין לך העדפה בשלב הזה כבר? אתה יודע, אני רוצה להגיד... שאלה ממש טובה, לא, אין לי העדפה. אני אוהבת את שני... שמענו פה, היה את בלי שג. והוא עשה בעברית ובאנגלית. החליק לאנגלית. ושהוא החליק לאנגלית, מתן אומר, אימאלה, אחי, קלוט אותו באנגלית פתאום. לא אחר לגמרי. לפעמים אנשים קל להם יותר באנגלית, כאילו. סלש, יש כמה צדדים לבן אדם, אז זה כיף שיש... אני פשוט שמעתי מוזיקה באנגלית בילדות, אז מה אני אעשה? אבל אז פתאום אתה אומר, רגע, תביא את זה לעברית, תנסי. אז עשיתי את זה. למי שלא מכיר, יש לך להקה שנקראת מסוק. נכון. את בכל הג'אמים המגניבים של העיר, את אהובה, את קונצנזוס. אני קונצנזוס. אנחנו אנשים שמים ג' עם גרש בקלפי. שימו ג' בקלפי, ואז כאילו... ג'ובה. ג'ובה, טוב. ג' זה בשביל הג'ובה. בובה, סיגרים שהם מקובה. טוב, נגיע לזה בסייפר. לא עלה לי חרוזה. אז כאילו מה, מתי התחלת את התהליך? בקורונה התחלתי, אני חושבת שהרבה אנשים אכלו איזה סיבוב בקורונה, לא? והסיבוב הוא להתחיל לעשות ראפ בעברית. לא יודעת להסביר, כאילו, פתאום הייתי כזה שנייה, אבל את מבינה שאת פה, ואת מבינה שיש קהל שאת מפספסת, ואת גם, עזבי, את פה עכשיו. את חולמת בעברית, את חושבת, את חולמת בעברית, את אוהבת את השיט הזה, ואין כזה בעברית, אז למה שאת לא פאקינג תמציא את זה? מדהים. ויש מלא חששות, אבל כאילו, מגניב. למה לא לעשות מאשר... כאילו, עדיף לעשות מאשר לא לעשות. בול. זה חד משמעית. בול. מדהים. את מרגישה, כאילו, בתגובה הזאת, את הרגשת כאילו, השתנה משהו? מבחינת הקריירה, מבחינת החוויה שלך בדבר הזה? משהו השתנה, אבל אני לא יכולה להגיד ש... זאת אומרת, אני מרגישה שעליתי על איזה, איך אומרים? עליתי על איזה משהו, על איזה... גל. אפשר לקרוא לזה גל, דרך, אבל זה דרך ארוכה, אני רואה מישהו. את זה, אני רואה את זה. עכשיו, מי... זה לא הסיפור שהוא... זה לא זה. קודם כל חשוב להגיד שיש הופעה בברבי. יש הופעה בברבי. תעשו לה רעש. בבקשה תבואו! אנחנו, הפלאג מגיעים. נכון. הפלאג מגיעים. 11 למאי. שאת שומעת צרחות, אוף ביט, כזה, ושיקורים. ותשתקרו. זה אנחנו. ומישהו רץ עם הדבר הזה, זה אנחנו. זה בהחלט אני. הפרי טייל. נביא את זה מהבית מפה, נביא את זה. זה מהבית, ככה. ההופעה בברבי עם נגנים. נגנים. שאיתך במסוק? לא, זהו, אני מפרידה את הפרויקטים, חבר'ה. וואו, יפה. מפרידים כוחות. נומוקו הבן זוג שלי, שהוא הקלידן במסוק, עכשיו... אז חייבים להפריד כוחות או שם. אז די, אז כאילו... בדירה, בזוגיות, במסוק, עם החתולה. הכל. אוקיי. עם החתולה! סתם אמרתי, לא ידעתי באמת שיש חתולה. כן! מדהים, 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 מדהים. אבל מי כן המפיקים באלבום? החתולה. החתולה. החתולה הפיקה. וואו. מלא חברים טובים ומדהימים. יש שיר אחד עם כהן שהוא התארח בו. מי שלא יצא לו לשמוע את האלבום, הוא יצא. מלא כהן. שנגלה שהוא מתארח פה בקרוב. אז... הפתעה, הפתעה. תעשו קפיים לכהן. זה הרסתם את ההפתעה רגע, נו באמת. לא, זה בסדר. הכל טוב. אז... כהן. כהן עשה איתי זה, וגם התארח, עשה ורס. גם הפיק וגם התארח, אוקיי. אופירי עשה איתי שיר. הלאה, אופירי. ריג'ויסר, לא יודעת אם אתם מכירים. שהוא אח של? אח של נומוקי. אנחנו עושים פה אילן יוחסין של ההיפ-הופ, חברים. של הג'אז, נו באמת. סתם, אבל אז מה, וואי, מלא טל ומיכאל מיטל שהם מהצד המיינסטרימי בכלל. וכולם נרתמו, אמרו, יאללה ג'ני, ג'ני 420, אלבום בעברית, let's do it, כאילו.
הם, כן, יש עוד צמח, ברס, מלא אנשים. איך, עם כל כך הרבה מפיקים, איך עושים את זה נומו, אחיד? נומו קסאי, תשאיר אחד. מה? סליחה? עם כל כך הרבה מפיקים, איך עושים את זה אחיד בעצם? איך יוצרים יצירה זה אחת? זה מה ששאלתי את עצמי כל הזמן. שירים יורדים, לא כל השירים נכנסים, אני מנחש. כן, שירים... ואז אומרים, אלה השירים שמתאימים ל... זה לא יעזור, זה אקלקטי, לא משנה מה, אתה איך תסתכל על זה, זה אקלקטי, אין. ונומוק מקסס ומסתר בצורה הכי, הדביק את זה כמו שצריך. שעוד פעם, מזכירים, זה הבן זוג שלך. זה הבן זוג שלי. אז את יכולה מצד אחד לאום אותו, שתיים, למה לא קנית חלה, ושלוש, תקשיב, המיקס בשיר ארבע. כן. אני רוצה שנדבר. כן, כן, כן. הבנתי, ואחרי זה החתולה, תחזור אליי. זה בדיוק זה. טוב, חוץ מזה שאנחנו אוהבים לדבר, אנחנו אוהבים לאלתר. מה דעתך שנאלתר קצת? הכנו קצת ביטים כיפים של אולד סקול. כל התשובות נכונות, זה יכול להיות בעברית, זה יכול להיות באנגלית, סבבה? זה יכול להיות ביידיש. הוואן שלי זה אנגלית, לא בגלל שאני חושבת שאני איזה משהו. פשוט זה כאילו הוואן שלי. אני מאתגר אותך לעבור שלוש שפות תוך כדי. אם כבר אנחנו... לא הבנתי מה השפה השלישית. רוסית. יאללה. רוסית. את יודעת גם רוסית? כן. וספרדית. כן, באלוהים. בוא נראה מה. לא עכשיו פלואנט, לא משנה, בסדר. היי, זה המאדר פאקינג פלאג עם ג'ני. זה המאדר... אפשר כפיים ככה? כולם. כולם. אוקיי, אוקיי. היי. למה לקחת שיט באופן אישי? חלום! למה לקחת הכל על עצמך? וואו! מה הסיבה שלך להיעלם כל הזמן? זה מוזר בעברית, רגע, אני אעבור לאנגלית. אנגלית, אריאלה, את יכולה גם להצטרף עוד מעט. ברוסית, ברוסית. הבת שימותי ותודה ברסצה. כפיים! Не давала, не с ума, не депендраться. Все хотят с тобою драться, с тобою драться. Фак, Эль, Йоцер, Милим. Но для чего ты туда бежишь? Ай, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Игол, игол, маньяк. Угадали типа шхуна в Бат-Ям. Игол, игол, маньяк. נגעתי בפוסיק כל היום. גנבתי לשנייה, הוא גדל איתה בבת ים בשכונה. בוא תקלוט את התמונה, בוא תמזוג לי את הטובי ביגלי פאג עם בן זונה של משקיע, הראש שלי דפוק, אני לא יודע איך אני נוהג. הביתה כן מתן טיפה דואג, אבל בסדר. אח שלי תוריד אולי את הסוודר. ג'ני על הביט עם כל ההומיז שבחדר. כן ההומיז כאן שכאן אחי ויש לו את הנייר טואלט. ביגלי אח שלי תקלוט הוא בקומפלט על הוואן. אלפסי פה מרים את הפאקינג יד, אם תרים את הפאקינג סטורי הם יראו שזה נחמד. אם אתה קולט אחי לוקחים את הקופה. ג'ני תיכנסי עכשיו בעוד שפה, בעוד שפה, יו. פנטומימה! שים לי, אוקיי, אוקיי. אוקיי, ביט הבא, בוא נרוץ קדימה, בוא נרוץ. אנחנו נהנים. אריאלה, את יכולה גם להצטרף. Break it down, yo. Break it down, break it down, yo. או, כפיים, כפיים. אוקיי, take it, אריאלה. תרימו את המייק של אריאלה. שומעים אותה. So this is the drill, that's how I feel, you got it going on. That's how I do, you got confused, that's where I'm from. Living in my city, lived in my baby, I have no pity. Did it for fun, did it for none, the city. Did it for my city. Did it for my city. I've my tears, I think it's time to let it go. Oh baby, do you think I'm weak to crawl back into your arms? Wanna deal with this no more. You can blame yourself cause I'm letting go. Oh, you can blame yourself cause I'm letting go. Boy, I should always say time on you. Don't appreciate my love. Go find someone else to fuck. I'm better cause you're gone. Now I'm better, better on my own. יותר טוב ללבד, יותר טוב ללבד, יותר טוב ללבד, יותר טוב ללבד, יותר טוב ללבד. תעשו להם רעד! מה קורה פה? יותר טוב לי איתך. זה סוג חדש של סייפר.
איזה כיף! סול סייפר! סול סייפר! We don't need them boys! We don't need them boys! אוקיי, התאריך של הברבי הוא... 11 למאי. 11 למאי, ג'ני בברבי, אנחנו שמה! הורים! הפלאג איתך, הפלאג אוהב אותך, זה היה אחד האלתורים הכי כיפים שהיו לנו פה. איזה כיף. תעשו רעש לג'ני, לכו לשמוע את האלבום! חבר'ה, זה בחוץ. זה בחוץ. לא עולה כסף. זה כבר בחוץ, חינמי. קצת עולה לספוטיפיי, אבל זה חודשי. אה? 11 לחמישי בברבי. חודשי! יאה! וואו! פרק מיוחד ומדהים. אריק מ-Just Music המדהימים, מה הולך? אח שלי. הוא גם עושה את הסאונד. באנו לדבר על פרויקט חדש שעומד לקרות מפרק הבא, תספר לנו בקצרה מה הולך לקרות. בכמה מילים קטנות, אנחנו, Just Music, התחלנו לעבוד על פרויקט ענק, וכרגע הוא כבר בחוץ. זה פרויקט Sample Pack, שעשינו אותו במיוחד בשבילכם. מפיקים. מפיקים. וגם רפרים. לכו תשתמשו בזה, קצו לאתר שלנו, תוך שנייה אפשר לראות שיש שם את הסמפל פק, תורידו. והכל הכל חינם. אנחנו נתנו לכם התראה מראש, אתם רוצים לדעת מה חם, תורידו את הסמפל פק, הולך להיות מטורף. Yes. תודה לבטלר, איך השם הפרטי? קורן בטלר, יונתן ביטון, ג'ני פנקין שבברי באחת של החמישי. המפתיע. אריאלה ברוך, חצי פילטר, קדישה הגבר שאיתנו בהפקה. ותעשו המון רעש לג'אסט מיוזיק שמארחים אותנו. ג'אסט מיוזיק, ג'אסט מיוזיק, טובי שהשקו אותנו. טובי שהשקו אותנו היום, ריספקט. תודה לארקדי, למתן, לאריק, לאלפסי, לכל הגנג שלנו. מי מסיע אותנו הביתה? יואן שתפר פינות מאחורי הקלעים, בכיף חיים. מי מסיע אותנו הביתה? כן, אחרי ששתינו כל כך הרבה. מי מסיע? יופי, נשען פה. תורידו את הסמפל פק מ-Just Music, כי הולך לקרות משהו גדול. תורידו. פרק הבא הולך להיות פרק די גדול. כן. 5 סנטימטר יותר. 5 סנטימטר יותר. אנחנו עושים שטויות, זה מה שאנחנו עושים בחיים, ואנחנו אוהבים את זה, ובמקרה קוראים לזה הפלאג, אנחנו אוהבים אתכם, תודה מתן שרון. פיי! ביי!